בחיים לא נעלה למונדיאל. נא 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 נא. עשרות יושבי ראש, אלפי הסכמים, תופרים רק קומבינות בגני אירועים. החלוץ כושל, השוער נופל, איי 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 איי, כל כדור עונשין מתגלגל בפנים, אוי וישראל. בחיים לא נעלה למונדיאל, נא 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 נא, בחיים לא נעלה למונדיאל, נא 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 נא. ניסינו את שלומו, את קשטן וגרנט, כולם קטסטרופות, כולם רק כמעט. גם השחקנים הם רק פני איי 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 איי, ברגעי אמת הם כמו ליצנים, היידי ישראל. בחיים לא נעלה למונדיאל, נא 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 נא, בחיים לא נעלה למונדיאל, נא אם רק נגיע ליום הזה. מלמיליאן, יניב קטן, בניום, ברקו, רפי תשובה, וזה יהיה כל כך יפה, הלוואי ואתפדה. אנחנו נמצאים ממש כאן בתוספת הזמן, בעוד 20-30 שניות השופט ישרוק לסיום, ואז ישראל תעשה היסטוריה כאן, תוכל להפיל לגביע העולם. כדור עונשין לזכות הקבוצה היריבה, והשוער הישראלי מסדר את החומה. לוקח טווח ריצה עכשיו, החלוץ שלהם בועט, והכדור הזה הולך פנימה. שקט באצטדיון רמת גן. עצוב עצוב, אך שוב אנחנו הולכים הביתה בלי כלום, בלי שום כלום וכלום. בחיים לא נעלה למונדיאל, נא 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 נא, בחיים לא נעלה למונדיאל.